ורחמיאל, עם כורזים. רב פינה, הצפון מערבי. הוא קשוח, הוא בא עם הגרפה, הישר מכורזים. כורזים! בפינה הדרום-מזרחית, הישר מהעיר אמנו. לא? העיר ניקולאי. רחמיאל הקשוח. מורידים את הערים. מורידים את הערים ב3 שניות על הרצפה. הכל בלי גודל 3 דברים. כניסה באיבר רגיש. עיקום איבר טיפה פחות רגיש. לא לעשות ניפל טוויסט. ועשו וג'י. לי וג'י.